חברים נכבדים, התכנסנו כאן היום לשם האיחוד של דניאל אפרים שוורץ ושיראל מלאקו. היום שני אנשים בעלי לב רחב יחדו את נשמתם לנשמה אחת, לאדם אחד, אדם אחד שחי בבית אחד עם ילדים משותפים במטרה אחת, לאהוב אחד את השני עד סוף הימים. השושבינים שלנו להיום הם עומר סלומון ונועה מוריס, אנשים אשר ליוו את החתן והכלה שלנו למשך כל חייהם, תמכו בהם ברגעים הקשים ביותר והיו איתם ברגעים הכי טובים. אבל נשמע את הברכה של נועמי. ברכה עמוקה. זין על הרב, זין על הרב. אני מאחל לשיראל ודני שיחיו חיים ארוכים ואוהבים ללא פשרות, שלא יפסיקו לאהוב אחד את השני ושלעולם לא יימאס להם זה מזה. ועכשיו הרב איתי וקנין יעלה לבמה ויחתן את השניים. ברוכים הבאים לכל המשתתפים. האם אתה, דניאל אפרים שוורץ סלומון, רוצה לקחת את שיראל אליהו מלאקו כאישה? וגם טעים. שלום, קוראים לי דניאל שוורץ ואני מסכים. אני שיראל מלאקו ואני מסכימה. חתן רשאי כלה רשאי התנשקו. מזל טוב. והם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה.